ירושלים הרים סביב לה, ואדוני סביב לעמו. מתחבר אל פסוקים של דוד המלך, שאם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. ירושלים הרים סביב לה, עיר דוד למטה למטה. מי בונה עיר? עיר בירה, מקום ארמון של מלך במקום נמוך, רק מי שיודע שהשם הוא השומר, השם ישמור עיר, אז הכל בסדר. ההר הזה ממנו לקחו זיתים או שמן כדי למשוך, כדי להקריב הקורבנות, סולת. במקום הזה, הנבא זכריה ואנו קוראים את זה בהפטרת סוכות, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקר הזיתים מחציו מזרחה וימה גי גדולה מאוד, ומש חצי ההר צפונה וחציו נגבה. והיה יום אחד, הוא יוודע לאדוני לא יום ולא לילה, והיה לעת ערב, יהיה אור. והיה ביום ההוא, יצאו מים חיים מירושלים, חציים אל הים הקדמוני, ים המלח, וחציים אל הים האחרון, ים התיכון. כאן במבט על העמק, שמתחת להר הבית, אי אפשר שלא להזכיר את פרשן המשנה הידוע, הידוע בכינוי הרבי עובדיה מברטנורה, ומברטינורו שבאיטליה, הוא אל ב-1488, לפני מעלה מ-500 שנים, כותב, ועמק יהושפט הוא עמק קטן מאוד, בין הר הבית להר הזיתים, ושם קברות היהודים עתה. הקברים הישנים תחת הר הבית בשיפוע אצל העמק, והקברים החדשים תחת הר הזיתים אצל העמק והגיא ביניהם. כיום, לא פעם, אנשים מגיעים לפה ואומרים, מחילה, זה רק מבורות, למה החלקות של אשכנזים למעלה והספרדים למטה? ומה לעשות שקודם הגיעו לפה יהודים מגורשים ונקברו סמוך אל ההר וזה הלמטה. והחדשים, 1488, הם לצד הזה. יורדים במעלות והירידות של ההר לאחד האנשים הצנועים והקשרים מגיבורי המערכה הכבדה של מלחמת העצמאות. עוד לא בן 24, משה רוסנק, שהיה מ"פ בארגון הצבאי הלאומי, ובפקודת מפקדו, רב מוישה צבי סגל, עובר להגנה לקראת מלחמת העצמאות כדי להיות כלל ישראל. משה רוסנק, האיש שלחם בגבורה וקיבל את האחריות על העיר העתיקה, והלך בשבי ושם עודד את לוחמיו, והקריא להם, כי אתה השם באש הצטת ובאש אתה עתיד לבנותה. כל השנים הוא שמר את רשימת הקבורים בעיר העתיקה, וכאשר אחרי מלחמת ששת הימים, הרב גורן, מחפש אותם, משה מגיע עם הרשימה, והוא מוצא אותם, הלך יום יום עם הרשימה, חי את העניין, ודואג להביא את לוחמיו לקבורה בתצפית, אל המקום שעליו הם נלחמו. חלקת חלליהם, מלחמת העצמאות, חללי העיר העתיקה בירושלים, היו קבורים 19 שנים בירושלים שבין החומות, לא היה אפשר לעלות לקבריהם. אנחנו עומדים עכשיו ליד קבר של ניסים גיני, 174011 ניסים גיני, ילד בן 9 ו-9 חודשים, עיגלו לו לבן 10, שהיה קשר בין העמדות, וחרף נפשו למות. ילד בן 10, ובצד השני, אדם שהגיל שלו לא מסתדר לנו כשמדברים על לוחמים, אבל הוא נלחם, הוא השתתף במאבק. חיים מנדל קוסטרומצקי, בן 87. הוא נולד ברוסיה, הוא נולד בעיר העתיקה. הוא ילד עוד לא בן 10, זה בן 87. מזרחי ומזרחי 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 ויוסף מזרחי ואפרים מזרחי וברוך מזרחי. כל כך הרבה אנשים שבאו להילחם פה על ירושלים, מכל הארצות באו להילחם פה על לפאתי מזרחי קדימה. במהלך שנת השח יש בעיה. מי שעולה לקבור פה נתון לצליפות ולאיומי האויב. ולכן נפתח בית עלמין חדש בירושלים בסנהדריה, מפסיקים לקבור בהר הזיתים ל-19 השנים הבאות. קברו של מאיר לייב שלו, נכדו מוכר היום, נושא את השם מאיר שלו, הוא סופר ידוע, ובתווך, הבן של מאיר ואבא של מאיר, הוא הסופר והמשורר, המחנך, יורם גאון הוא התלמיד היותר ידוע שלו, יצחק שלו. יצחק שלו לא יכול להגיע לקבר של אבא שלו, שהוא נפטר ב-1941 בתש"א. הוא לא יכול להגיע, לא בתש"ט, כי המקום בידי הלגיונות הירדנים, ולא בתש"י,
ולא בתשי"ד, ולא בתשי"ב, בתשי"ג, 5 שנים אחר כך, כותב את המילים הבאות יצחק שלו. כדי לכתוב אותם הוא עולה אל גג מנזר נוטרדם, מול השער החדש, וכותב את השורות הבאות. גג מנזר נוטרדם, לי היה כנבו. כמו משה רבנו שעמד על הר נבו. ומגבוה הוא יכול לראות מרחוק, וכך הוא כותב. גג מנזר נוטרדם, לי היה כנבו. את הקודש אראה, ואליו לא אבוא. נקודות מלבינות שם בהר הזיתים, מצבות תנכים מתחתן המתים, שחמש בשנים לא נפקד זיכרונם, לא תפילה בביתם ולא זר במעונם. והכל כה קרוב, שלח ידך וככם, את שער יפו ואת שער שכם. ועל כל כה רחוק כחלום העובר, ירדת מגג ואיננו יותר. רק מין רטט כזה בשורשי אצבעות, רק חירוק בשיניים ולחץ דמעות. ועוד 14 שנים של געגועים וחירוק בשיניים ולחץ דמעות, והמים שחקו אבנים ויכולנו לחזור אל הר זיתים. מנעוריו מגן לעמו עם שתי שיבולים וחרב, סמל ומופת לדורות של לוחמים מהפלמ"ח והצה"ל, איש ארץ ישראל השלמה ומגדולי אוהביה. רחבעם זאבי, יליד ירושלים, חלום אחד היה לו, שכל נער ונערה שמסיימים תיכון בארץ ישראל, הם יעמדו במקום הזה ויסתכלו על הר המוריה. רחבעם זאבי אמר, במקום הזה יעמוד הנער והנערה העבריים אחרי תיכון ולפני גיל שירות, וישמעו כאן מה עבר למוטה גור בראש, מפקד חטיבה 55 של הצנחנים, שמגיע למקום הזה ורוצה לתת פקודה לשחרר את המקום אל מפקדי הגדודים. אנחנו יושבים על הרכס הצופה אל העיר העתיקה. ועוד מעט אנחנו עומדים להיכנס אליה. העיר העתיקה של ירושלים, שמאז כל התורבות חומנים עליה ושואפים אליה. אנחנו נהיה הראשונים להיכנס אליה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. לשנה הזאת. ירושלים, אחלויה! בחזרה אחרי מלחמת ששת הימים, מצאו מצבות מנותצות שהערבים והשלטון הירדני, הליגיון, עשה מהם מכבשי רגליים, משטחים, רצפות מטבחים. וכאן ניסחו יהודים יקרים, ובהם הרב שר ישוב כהן, חיים גורי, והיא בשנת 5708 לבריאת העולם, בחודש אייר ב-19 יום בו, נלכד הר הזיתים בידי לגיונות אשר בעבר הירדן ויחללו. גם במצבות שלחו ידם, ריצפו בהן את רחובותיהם, שיפצו רפתות בהמותיהם וזיימו אותן בשחי בתמך רעותיהם. קהילת ירושלים שיקמה את הקברים ואת השדה אשר בחלקה, גידרה את פרצותיו ובנתה את הריסותיו. העצמות המפוזרות נלקטו והובאו למנוחה בקבר שנכרה במקום הזה, וכאן יש לנו רק דוגמיות. לכאן הובאו העצמות המפוזרות של, רק בדוגמה, הנריאטה סולד. כל אחד יודע מה זה עליית הנוער, יודע מה זה כפר סולד. וכאן לידם, אם מדברים על הקירה, חללי קבורי גוש קטיף שנעקרו בקיץ תשס"ה והובאו לפה, ובהם הילד רפאל יוליס, הרב שמעון בירן, טל, בת שלה ודורון שורשן. כל החלקה הזאת הובאה, נעקרה, הוצאו יהודים ממצבותיהם כדי שיהיה שלום בארץ, התקווה הכזיבה. לשבת כאן ולראות את הצניעות. האיש הזה, אם לא גדול סופרנו, אז מגדולי הסופרים בעת האחרונה, האיש שהעולם הכיר בכתיבתו. שי עגנון, חתן פרס נובל, האיש הזה צועד במוצאי שבת לקבל את הפרס, עומד שם ואומר, מתוך קטסטרופה היסטורית שהחריב טיטוס מלך רומי את ירושלים, גלה ישראל מארצו. וכך הוא נולד, הוא מספר להם, כך נולדתי אני באחת מערי הגולה, אבל בכל עת תמיד דומה הייתי אליי כמי שנולד בירושלים. ואמונה בת שמואל יוסף ואסתר עגנון אמרה שאבא ביקש בצוואתו ליד מי להיות קבור וליד מי לא להיות קבור. תחזיקו חזק. הוא לא דיבר שמות, הוא דיבר על מקצוע. הוא ביקש להיות קבור ליד מורה,
ליד בלשונו המלמד ילדי ישראל תורה, וכך הוא נקבר ליד הרב אוסטרובסקי המאירי, שעל שמו שדרות המאירי בקריית משה. ליד מי לא להיות קבור? ליד פוליטיקאי. חלילה, יש פוליטיקאים שמבינים שהם נשרתי ציבור והם באו לשרת את העם, אבל ישנם גם כאלה ששוחרים מי אמור לשרת את מי. הוא ביקש לא ליד פוליטיקאי שמקבל משכורת הגונה ולא תמיד פועל בהגינות. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה. לעמוד ליד יהודי שהציטוטים שלו בכל אלון, בכל מקום מספרים על הסבא מסלבודקה. אותה ישיבה חלוצית שהחליטה לקחת לעקור מסלבודקה ולבוא לארץ ישראל ולהיות ממיישבי חברון. ראש הישיב והרב אפשטיין והסבא. ואז העיר פורחת חברון, יש כל התורה נשמע, היישוב היהודי מתגדל והיה לצנינים בעיני שונאי ישראל. וביום שישי י' זין באב תרפת, 23 באוגוסט 1929, שלושה ולמחרת עוד 64 מיהודי חברון ועשרות בחורי הישיבה, הישיבה תיסגר שמה ותעבור לירושלים, ומאז יקראו לה ישיבת חברון. L'adkhaya mirvavenu v'emuna lemana. בכ"ח באייר תרס"ד יגיע לכהן פאר ביפו הרב של יפו והמושבות, הרב אברהם יצחק הכהן קוק. הוא יקים בירושלים את הישיבה המרכזית העולמית, ורבנים יהיו לידו, הרב חרלאפ שקבור בסנהדריה, הרב שלמה נתן רענן שכאן, הרב ציודה כהן קוק ממשיכו, הרב אברהם אלקנה כהנא שפירא ממשיכם, אחד ליד השני, גדולי אומה. התלמיד המובהק רבי דוד הכהן, הידוע בכינויו הנזיר הירושלמי, הרב דוד הכהן הוא מי שיקבל לערוך את הפנקסים של הרב קוק, כמו שכתוב, מעלה אורות הקודש להראיה, הבת צפייה, שם חדש, נישאה למי שיהיה לימים הרב הראשי לצה"ל והרב הראשי לישראל, עוקר הרים, הרב שלמה גורן. ירושלים שבין החומות חוזרת לידי בניה משחרריה. הוא בראש הגדוד, הוא בראש הגייסות, רץ בכל מקום, הרב שלמה גורן. ברוך אתה אדוני מנחם ציון ובונה ירושלים. נעמי שמר נמצאת בסיני, מופיעה לחיילים, והיא יושבת וכותבת שם בסיני בית נוסף. חזרנו אל בורות המים, לשוק ולכיכר. שופר קורא בהר הבית בעיר העתיקה. רגע, נומי, השופר לא קרא בהר הבית, הוא קרא בסמטה, שעוד מעט תהיה רחבה של הכותל, אבל לא בעיר העתיקה. ונומי בוחרת לומר כבר אז, אל תבלבלו אותי עם העובדות, אני יודעת שהשופר תקע בכותל. אני בוחרת לומר לכם איפה שופר כזה אמור להיות. יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים מארץ אשור והנידחים מארץ מצרים, והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים.